טוב, ידעו לבחור. לדעת לבחור על תהילים זה לא קל. טוב, עכשיו אגיד לכם את של היום, של הבוקר, כן? הוא אומר, מה ההבדל בין... נו? איפה זה? כתוב בפסוק בתהילים, עבב מנגה נגדו, זה בפרק י"ח, פסוק י"ג. מנגה נגדו עבב עברו, ברד וגחלי אש. נו, תתרגם, יעקב, תתרגם. חבוד. מה קורה לך? אומר, מנגה נגדו, האור של הקדוש ברוך הוא, עבב עברו, האבים האווירים עוברים, ואז כדי שהברד וגחלי אש יפלו על האויבים. הבנת יוסף? טוב, בערך. אמר לי יוסף נסיין, זה נוהג שבעולם, הקוסטומר של מונדו, מלך בשר ודם כשיוצא לפיוס. יש מלך בשר ודם, תהנה נמיגו. הוא רוצה לעשות שלום. כן, עושה פס. מה עושה? יוצא בעשרה בני אדם. יוצא קצת אנשים, הולכים בשקט, אומרים שלום. נכון? מבקש שלום. אבל כשהוא יוצא למלחמה, מה עושה מלך בשר ודם כשיוצא למלחמה? מיליונים. יוצא בגייסות והגיונות, מה סולדדוס, מה סולדדוס, מה סולדדוס. אשר אוטו דשיסס מיל סולדדוס, תומרון נרץ ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא נועסס, ישר רבס. כשהוא יוצא למלחמה, כמו בים סוף, היה לבד. השם איש מלחמה, נדה, סולו יוצא. לא יוצא עם סולדדוס, לא עם אף אחד. כשהוא בא לפייס, איפה הוא בא לפייס? דונדה הבינו לפייס בורא עולם? הר סיני. יפה, על הר סיני. איך הוא בא לפייס? הוא בא עם כל המלאכים. מיכאל ודגלו, גבריאל ודגלו, וכל קדושיו עמו. אז המלך בשר ודם כשבא לפייס, בא קצת אנשים. כשהוא בא למלחמה, עם כל תודוס לא סודדוס. בורא עולם ההפך. כשהוא הולך למלחמה, לבד. לבד. השם איש מלחמה. לבד. כשהוא בא לפייס מתן תורה, בא עם כל המלאכים. פגונטה איס פולקה. פרימרו ניסתה סבר פה, כן מלך בשר ודם עושה ככה ואחרי זה נעשה חשבון למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה. מלך בשר ודם כי פשוט אין לו כוח, אין לו כוח לבד. מה ההבדל בין מלך בשר ודם לבין הקדוש ברוך הוא? להבדיל. להבדיל פעם. מלך בשר ודם עושה את הכל בשבילו. הקדוש ברוך הוא עושה בשביל העולם, בשביל החופן, בשבילו לא שייך כלום. לכן, מלך בשר ודם, מלחמה, הוא לבד אם ילך למלחמה, יהרגו אותו, מה יהיה? בשבילו. אז הוא צריך לקחת את כל הצבא, כולהי, כולהי. כשהולך מפייס, זה בושה, שהוא צריך
לעשות שלום. אז מה הוא עושה? הוא עושה את זה בצינה, קצת אנשים, לא לפרסם את הדבר הזה. כי מה המטרה? לבקש זה, זה לא שהוא אמר מראה בזה. צריך לעשות את זה יותר צנוע, יותר טוב לו. אבל הקדוש ברוך הוא, כשהוא יוצא למלחמה, זה לא נוגע, צוי נפקא מינה. מה חיים לבטון? מה העולם רואה יותר? מתי יותר גבורה רואה העולם? שהוא לבד, לא מנצח את כולם. העולם יותר מתפעל. מה העולם מתפעל? לראות לבד, ניצח את כל העולם. העולם מתפעל. אז אם כן רוצה לבד. אבל עכשיו זה השאלה. למה כשהוא בא בהר סיני צריך לבוא עם כל המלאכים, כל העולם, כל המלאכים כולם? מלאך מיכאל ודגלו, מלאך גבריאל. למה? שמה מה נוגע? למה הוא צריך לבוא עם כל העולם כולו? יבוא לבד, ייתן את התורה לבד. מי הביא את השאלה? יעקב, הבנת? תסביר לכולם את השאלה. מכבד את התורה. תסביר לכולם את השאלה. אינה, פרגונטה, אינה. En el pasuk de Teilim, Perekhet, pasuk Yud Gimal. Dice el pasuk Minoga, Negdo, Avirim. Bueno, ahí está el pasuk. Ahí en Sham. Él dice que Minag Shel Haolam, cuando un rey de carne y hueso sale a la guerra, sale con todos sus soldados. Pero cuando va a pedir perdón, o va así, va en petit comité, va a conciliarse, va en un comité muy pequeño. En cambio, acá os bajo al revés. Cuando hace guerra, él va solito a la guerra. Y cuando va a enseñar a conciliarse, cuando va a enseñar la Torah, va con todos los malajes. ¿Por qué así lo hizo al revés? ¿Shaherim y aquí es todo? ¿Esberto de Shelan? ¿Quién? Lo iban, está aquí. מה אמרת? אני? כן. אמרת שהסברת את השאלה. כן, כן. אמרתי. כי פורקי הקדוש ברוך הוא, כאנדו סקה לה, כאנדו אל בא פליאר, פליאר סולו. זה בסדר. לבד. וכאנדו בא לפייס, אתה מפייס כאן תודו לוס מלאכים. מה העניין? מלחמה זה מובן. מלחמה זה מובן פרה דמוסטרל לתודו כאל לא נסיטה נאדי מזכאל לבד. והוא מנצח. פרו, יל גנדה כאן תודו אונו סולו. פרו, אין לתורה פקה נסיטה תודו איזו. לא נסערי, פרה נטרגה פרה לפייס. פקה כאל תודו לוס מלאכים, לא נסערי. זה יותר כבוד בשביל אחרים. מה זה אחרים? שעם ישראל מרגיש טוב. שבאו כולם לדברים יריב. וכי לא מספיק הקדוש ברוך הוא ואי, הקדוש ברוך הוא נעסיק את העזרה פעם כאי כבוד. לא, פעם כאי לזומד עושים תמיין, לא זה מישהו כתבים כאן אנטרגל על רון הפרסון לא שאלה כאי ציימים פרסון. אין אך סמאל? הקדוש ברוך הוא שמות פרסון עשו? סביב. תראו. יש בפסיכולוגיה, יש איזו מילה שקוראים לה פסיכולוגיית ההמון. מה זה מסה? עכשיו, מה עושים? עושים איזה קונגרסו, עושים איזה פלטיקה, מביאים הרבה הרבה אנשים. כנס. כנס. מה קורה? ההמון, חצי לא מבינים כלום. אבל דבר אחד הם מבינים, שפה היו 100,000 אנשים. זה משפיע עליהם, זה עושה להם במוח טראומה, והם מקבלים את הדברים כמו הלכה למשה וסיני. אתה יכול להכניס במוח של אנשים בזה דברים טובים, ואז הוא מקבל חשיבות וערך הדבר עד לשמיים. כן, וזה מה שהם עשו מסיום הש"ס. 100,000 אנשים עשו סיום הש"ס, למה? זה עשה טראומה לאנשים, אתה רואה אנשים שבעולם לא היו לומדים, יושבים עכשיו לומדים דף היום. מה החוכמה? 100,000 אנשים ככה, אז זה בטח דבר טוב. איך אפשר להכניס לאנשים את השיגעון הכי גדול בראש ו-
ויחשבו שזה דבר טוב. נו, מי זה? מי יודע לעשות דבר כזה? השיגעון הכי גדול. הכדורגל, איך מכניסים בראש האנשים? מה, אנשים משוגעים? לא. 100,000 אנשים באצטדיון, אז זה בסדר בטח. הלוואי שחמורדי בגלל זה הייתה כל הכל חשפה, כי היו מיליון אנשים. הרב עובדיה יוסף במותו היה יותר מאשר בחייו. המיליון אנשים שהיה, ואמרו שזה הייתה הלוויה מאז רבן יוחנן בן זכאי. מה? מה? הלוויה של חזקיהו, רק 60,000. 60,000? מי אמר? כן, טוב. היום היא שיותר יהודית. אז היה, בהיסטוריה לא היה, זה מהלוויות שהיה של כל העולם, מהגדולות של העולם. הפרסיון. הפרסיון עושה גדול. אימפרסיון. צריך אפרובצ'רת. לכן צריך לשלוח את הילדים. אם יש לך בן ילד אחד ככה כזה, בן 17, 18, 19, 20, לשלוח אותו למקומות כאלו. ידעתם את זה? בארץ ישראל אין. בארץ ישראל יש. הם עושים כנס של 50,000, של 30,000, של 100,000. מה המטרה? פעם היה 10,000, זה היה הכי גדול. עכשיו נהיה העלה. מה הלוגיקה? אתה נותן לזה חשיבות, נותן לזה ערך. מתן תורה זה הדבר הכי חשוב בעולם. חייבים היה לעשות שיקבלו את ההשפעה. עד עכשיו, מעמד הר סיני. אש, ענן והאש וכל הקולות וברקים, שופר, כל הרעש הגדול ומיליון מלאכים. מה זה עושה? זה עושה רושם, זה נכנס לאדם, צריך להשתמש בזה, ככה זה האדם, האדם הוא כזה שמושפע. איך אומרים את זה במילה אחת? ברוב העם, הדרת מלך. וגם עולים יותר בקידושה, לא על הרוחניות, לא? כן, לא, זה, בכל דבר זה משפיע. אם זה לרע, משפיע לרע חזק. אם זה לטוב, זה לטוב. ככה אומרים שזה הכוח של אומן, שכולם מתפללים ביחד, וקדישים, ואמן יש שם רבה. אנחנו פה נותנים שיחה מוסרית, לא שיחה פוליטית. אתה מבין? אתה מכניס פוליטיקה, בסדר, תעשה את זה, אבל אני לא בדיוק זה מה שמחפש. הבנת? עכשיו... אומר המדרש, אומר לקדוש ברוך הוא, תראו דבר פלא המדרש, זה בור, חכם יצחק, בוא תשב פה. מה לקחת עכשיו מקום, נכבה אל הכלים? אומר ככה, תפילה לדוד, שמע אדוני צדק, הקשיבה רינתי, האזינה תפילתי בלא שפתי מרמה. מפניך משפטי יצא, עיניך תחזה משערים. אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, מה אתה רוצה שאני אשפוט אותך? למה אתה רוצה בעיות? כך אומר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך. למה אני? אני שמתי סנהדרין, אני שמתי בתי דינים, למה אתה רוצה להטריח אותי? קח את הסנהדרין. אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא לא... רק אתה. אמרו, למה? קח סנהדרין! למה צריך אותי? שומע יעקב? למה אתה מטריח אותי? קח סנהדרין! אמרו, לא, לא, רק אתה. אמרו, למה? הוא עושה סומרי שם. אמרו, מה יש? מה קרה? אני אגיד לך למה. כי הסנהדרין לא לוקחים שוחד, אבל אתה לוקח שוחד! זה טוב? יעקב, הבנת?
תסביר לכולם. תסביר להם. אתה תחזן המשרים, קוראים לך בסביביו? כן. תפילה להבין. תקשיבה רינתי. תקשיבה רינתי. תקשיבה. Escucha mi clamor. Canto. Mi canto. Escucha mi tefilá. Lo sifté, mi hermano. Sin... Blim Ramaud. Sin Ramaud. Le dice, ¿por qué me quieres molestar a mí que yo te juzgue? Yo quiero que tú me juzgues. No, pues yo ya puse un Sanedrín, que te juzgue el Sanedrín. Dice que en ese momento el tipo sonrió David y dijo, no, es que yo quiero que tú me juzgues porque tú sí recibes Shohar y el Sanedrín no recibe Shohar. ¡No, Jamit, sáquete, te desvío! Y sapa no me איך זה? ככה מדברים? כתוב ברבא. מה קורה פה? מה זה פה? איפה אנחנו נמצאים? קודם כל לוקח שוחד? אז זה בקבצה. לא, זה משהו אחר, זה הסוף הזה. אבל אומרים שזה. אבל המדרש אומר, טוב, אז זה שתי פירושים. אחד שלך דוד, אחד של המדרש. אין בעיה, שניים, אין בעיה. תשני, די מה כל דבר. המדרש אומר, מה השוחד שכזו יכול לוקח? תפילה. הוא אומר שני דברים. תפילה ותשובה. תשובה. והבן אדם, הוא לא בסדר כל כך, מתפלל, עושה תשובה, והקדוש ברוך הוא מקבל את השוחד. ושופט אותו בצדק. זה אותו פרק כמובן? כן, אותו מדרש, כן. יוצאים לו, זה פרק יוצאים פסוק א'. עכשיו השאלה, למה כל איזה שוחד? תשובה, הוא חזר בו. למה תפילה זה שוחד? למה תפילה זה שוחד? התשובה זה שוחד. לפי הדין, אם הבן אדם חייב, הוא חייב. אם הוא עשה תשובה טובה, אז בסדר. סוף סוף הוא עשה דברים, הוא צריך לשלם. זה ככה סנהדרין, לא הרב. אם בן אדם הוא חטא, סנהדרין צריכים להרוג אותו, ואין תשובה. אם מגיע לו דין, מגיע לו עד הסוף, אין לסנהדרין, אין איזה, אין תשובה. בפנים משורת הדין. ארבע מיטות בדין, אפילו שהוא עשה תשובה, הוא חייב, צריכים להרוג אותו. לא מגוסט. לא מגוסט. אתה רוצה לשמוע דבר טוב? אומר דוד המלך, מנשה עשה תשובה. אבל תשובה ברמאות. אם זו תשובה שלמה, לא דיברנו. תשובה זה ברמאות, מנשה. והקדוש ברוך הוא קיבל אותה. אמר לו, תקבל אותה. הוא קיבל. הוא מתכוון לאודיה. מה זה תשובה ברמאות? לא אמיתית. כך קיבלתי מבית ה... לא, דרך חזקיהו. דרך חזקיהו, פרס וליחו. מה, הוא עושה דברים טובים עכשיו, אבל... לא לשמה 100%. Si me salvas, entonces voy a saber que tú eres el mejor. Si hubo una vez todo, pues vale a leer. ¡No, me shma me afu! ¡Me cabel te shuvá! ¡Afilo te shuvá! ¡Afilo te shuvá! ¡Afilo te shuvá! ¡Afilo te shuvá geruá! ¡A la sol se me das mirma! ¡Te shuvá be mirma! ¡Gama ni lo que! ¡Rega, lo gamarti! ¡Mate, me balbelim oti! ¡Vema te tefilá! כשאדם מתפלל, אפילו הוא לא צודק, כאילו הוא שומע תפילה. זה העניין של התפילה. זה כוח כזה, שאפילו הוא לא צודק, מבקש דבר שלא צודק, כאילו הוא שומע. אז זה מה שהוא אומר, אתה לוקח שוחד. אם זה היה לשם שמיים, 100%, אתה צודק, אתה עושה תשובה שלמה, נשמע, בסדר? אני מקבל, זה אני מבין. אומר את זה, אני רוצה אתה, למה אני רוצה אותך? אפילו תשובה לא שלמה. אפילו תפילה שהיא לא צדקת, אתה גם מקבל. זה השוחד. שני דינים למדנו. אבל פה הוא אומר לו, לא שפתי מרמה. אבל אני באמת לא ככה. אני עשיתי תשובה שלמה. זה מה שמתקרב, לא שפתי מרמה. כי יש תשובה עם מרמה. שני דינים למדנו פה. למדנו, תעשה תשובה אפילו אם היא לא 100%. כל צעד בתשובה זה כבר רווח. אל תחפש את 100%. מה מספיק?
90. גם 90, גם 80, גם 70, תעשי. אפילו לגיל. גם, תיקח. יש כמה שעוד, לא, אם לא 100%. פעם בא לי פה איזה בעל בית אחד. מקרב. כן, גם בקודש. והוא בא ואומר לי, הבעל בית הזה אומר, אני עוזב את הכולל. הוא היה לומד בכולל. שואל אותו, למה אתה עוזב? הוא אומר, מה זה? הפרחים של הכולל אצלם פתאום פעם בשעה לפעמים הולכים, שותים קפה. משוגע. אני אדם ישר! לא שותה קפה! לא מבזבז את הזמן! כל הזמן לומד. אבל עכשיו, כיוון שפעם אחת אני שתיתי קפה, זאת אומרת שאני לא ישר, אני עוזב. אני הולך לעבוד. הוא לא בוא. הוא אפיקורוס. אני רואה שאני לא לומד 100%. הוא אפיקורוס. אני לא לומד כל השעות, אני לפעמים מדבר. לפעמים אני מתבטל. אז אני, ואני אדם ישר. אני חייב לעוזב את הכל. מקרב. אמרתי, מה אמרו לך הרבנים שלך? מה קשור אליי? אני, אתה, יש לך רב שקולל שלך. מה אמרו לך הרבנים שלך? לא ידעו מה לענות, אמרו. ומה יענו? מה אתה אומר? לפחות הוא יושב ולומד כמה דקות. אבל הוא גונב, הוא אומר, אני רמאי, אני לא עושה כהוגן. היה צריך לצלוח אותו לבית מסוגעים. בגלל הדקה הזאת, הוא לא ילמד חמש שעות. למה שמים קפה בכולל? בגלל זה סימן ש... זה הבעיה, למה שמים את הקפה בכולל? לא, זה משהו שהגבאים עושים איך שאני אקולל. מצאנו את הבעיה! מצאנו את הנקודה, דבי. ורב, אני רואה כמה פעמים שבעל הבית שותה קפה ומתוך הזמן. אני ראיתי בעיניים שם גם אבל הבאתם שותים קפה כמה פעמים בימים את הסדר שלהם. מי? אז מה זה קשור לבריחים ולבריחים? משוגע, צריך לזלוח אותו לבית משוגעים וזהו. תמיד, תמיד. את הבן אדם הזה שרוצה לתת לעבוד, זה לזלוח אותו לבית משוגעים וזהו, לגמור איתו. תשובה. אה. לא יקבלו אותו, לא יקבלו אותו שם. כן. זה... הוא עבר את הגבול, לא מקבלים. כן, הוא עבר את הגבול. מה אתה לא יקבל? זה למען הלימוד. מה? צורי, זה לצורי. הוא אומר, אני מתבטל הרבה, אני זה... לא צריך לענות בכלל, כמו שרומא. לא! יש לנו מדרש מפורש, אתה אומר לי לא לענות, למה לא ינצל את ההזדמנות? יש לי מדרש. מה אומר, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אפילו אם אתה עושה תשובה במרמה, אני מקבל. זה הצעת היצר, עד הסוף. כמו שיש לך כאלו, אם אני לא לומד 12 שעות ביום, לא טוב. אמר אח שלי, רבי יעקב אומר, הוא אומר, שיחיה לאורך ימים טובים. הוא אומר, מי שלומד, הוא שמע על בחור אחד שלומד 16 שעות. הוא אמר, זה לא טוב, זה בעיה. ויצא בעיה? צודק. בעיה גדולה יצא. איך הוא תפס? הוא אומר, הוא לא מתנהג נורמלי. הוא מתאכזר לעצמו! הוא לא בן אדם בסדר. הוא צדק בסדר. ואני יכול לראות אותי, אני מקבל. מה רמתי מזה? שגם תשובה ברמאות זה דבר טוב. תפילה, תתפלל. אל תחשב אם אתה לא מגיש. אתם יודעים איך זה הולך אצל העולם. זה אנשים... הנה עכשיו דוגמה. בארץ ישראל היה מחלוקת גדולה בין הרבנים. שמעתם בטח, לא? כן. מה היה? האם לעשות בין הזמנים או לא? כמה רבנים אמרו, מה זה? עכשיו מלחמה! מה בין הזמנים? שתימד! מה בין הזמנים? מה אתה רוצה לטייל לי? איפה אתה רוצה לטייל? על הר החרמון? מה אתה רוצה לעשות? אנשים עושים את נפשם, חיים ומוות, אתה הולך לטייל? אין בין הזמנים. חמצה לך, מה אתה אומר? ואחד אמר, לא רק זה, צריך ללמוד עוד יותר, הפוך! חיים ובטל, מה צריך לעשות? לא, ללמוד יותר, הוא אומר. הפוך, הכוונה יותר שעות. במקום ללמוד 8 שעות, ללמוד עכשיו 12 שעות. ולעשות תפילות. כמה מזמורים שתהילים להגיד אחרי התפילה, חכם יצחק? כל התהילים. במקום 3? 10, 15 זה מזמורים. לעשות הרבה. נו, חביתו, מה עוד? וקצת גלגולי שלג לא יזיק. מה עוד צריך, חבר שלמה? דרך שירה. מה? פרק שירה. מה צריך? דרך מה? פרק שירה. הפרק שירה, להגיד אותו כל יום. ללכת לקירוב. מי שימציא את זה גם, להגיד פרק שירה, ולהגיד כמה מזמורים תהילים. 15. 15 מזמורי תהילים, ולאט לאט כל... ולהבין מה שאתה אומר כל מילה.
ומה עוד יעקב וכל זה? מה זה? זה כל זה עצת היצר. הוא יחזיק מעמד? לא. הוא לא יחזיק מעמד, הכל ייפול, בסוף יהיה אפס. כלום! לא יהיה. אז מה אתה חושב שעושים את החופש בגלל שמה, שאנחנו רוצים טיולים על החרמון? או טיולים בעין גדי? או במצדה? זה המטרה, לעלות שם לפני הנץ. כן, רק לא ליפול, בבקשה. זה השמירה. מה? הלימוד זה השמירה. בטח! על מה אתה עושה? הוא לא יחזיק מעמד. הוא לא יחזיק מעמד. זה גורם לביטול תורה. יישארו, מה יעשו? זה השורה שלה. בא רב אחד גדול והיה חכם גדול. לא, רב אחד גדול היה חכם גדול. אמר, לא לעשות בין הזמנים הרגיל, אלא הסתובבו קצת בישיבה. יהיו טלס בבית. לא לצאת לטיולים הרחוקים. בטח, כי אחר כך הבחורים היו הולכים עכשיו לעזה. ותהיו לראות איך שם המלחמים. צריך פרנה, צריך להיות עם שכל, זה אני מסכים, צריך פרנה. הם ילכו לשם. ללכו לגזה? בטח שילכו. למה? לראות. ממש? היה רבי אחד, הלך עכשיו לשם, ועם משקפת לראות איך עושים את המלחמה. שמעת מה זה? אני, איך שאני מכיר את הישראלים, ודאי הולכים. מה אני רוצה לומר? תהיה עם שכל, נכון, יש דבר, בקש את זה, ודאי בבקשה. אל תעשה, תפסת מרובה לא תפסת. עד כדי כך דוד המלך אומר, הקדוש ברוך הוא ככה מתנהג. מקבל תשובה במרמה. מקבל תפילה שלא צודק. בטח שרוצים מקסימום, מה כל העולם יגיד לך תמיד? מה תשמע בדרשות, חכם צלח? מה תשמע? נו, מה תשמע? רק את המקסימום תשמע. נכון או לא? זה מה שאני... שהיא לא אימפורטנטי. מה? לא לא אימפורטנטי, דיסה לו, אקסגרדו. תלמד 16 שעות. לא כסדגרדו. בטח. אבל מצד שני... בדוק לי הוא מנוסה. כל מי שמדבר אקסגרדו, הוא בעצמו לא מקיים את זה. מה? לא מקיימת. תמיד על הבקשיון, יש דבר, להחליט את המנצח, זה נמוד. כן. בסוף נושא פועל. תגיד לדיח, גם יכול לעשות את האנגליסט, לא מתנה לנו. נו, נו, סבר לו, הוא נפוא סטר על הפלאיה. טבע האדם. לגיינדו דנטיטו. יש טבע, יצרה של... בדיוק, יצרה של האדם, גם ללכת הפנאטיקו. חופש. פנאטיקו. אז הוא אומר, אני סוגר את הספר, מי? תשעה באב? עד מתי? מה יש לך? למה אתה סוגר? מה יש לך? מה שיגאון הזה יש לך בראש? מה הוא אומר רגיל עכשיו? מי? כאילו, יצאו לחופש הרגיל? לא, אני... בחרנו פה קיטום, פה קיטום. אני אמרתי, זה יודע לעשות את זה. קצת לעשות החלפה. כל הבן הזמן. החילונים רואים ואומרים, מה, הבן שלו נמצא בגסה, בחופש. גם, אלף למדת, צריך להיות הכוח שלה. בטח, הם יחזיקו מעמד. לא רוצה להגיד את השם של שיבה. שיבה שנחשבת בארץ ישראל הכי טובה, קם ראש של שיבה ואמר זה זה, ואמר את הראשון שלו, מה? שאין בין הזמנים. ככה עשה ראש של שיבה. הבחורים כולם, אחרי שהוא הלך, אמרו, ישבו כולם ועשו אספה, לא שומעים לראש של שיבה. עשו גול פסטר. כולם, בסדר. זה לא חוכמה לעשות דבר. זה האנשים שאני מכיר אותם, הם לומדים בערך, אתה יכול ללכת שם שתיים בבוקר, תראה לומדים שם. הם חזקים מאוד. מה, הם עכשיו, הם לא הולכים לחופש בגלל שיש להם איזה... שיהיה חופש. לא מסוגלים להחזיק מעמד. שיהיה חופש בצינה, לא בפרס. כן, טוב, לעשות בחוכמה, זה הקודם. תמיד לעשות את זה בצורה, בפשרה, תמיד זה דבר ברור. לא לצאת לבני ברק. לא להגזים יותר מדי, וזה, זה בטח, זה נכון. אבל צריך להיות חכם. לא לבד. הוא מקיליב. מה? מקיליב. זה כל החוכמה בחיים. בטח לא להגזים. מצד שני, יש כמה בחורי ישיבות, למשל, שאני מאוד מצא חן בעיניי. הם הלכו לעזור לפצועים. הבתי חולים, אין להם עכשיו כוחות להעמיד. במצע זמן? לא, עכשיו, בין הזמנים. הם, מה הם עושים? הולכים לזה, והם עוזרים בבתי חולים. מה הבעיה? אין, לא מצליח להחזיק מעמד, אין כוחות אדם. אז הם באים בבחורי ישיבה, זה טוב. בשבילם זה שינוי, קמביו, עושים מצווה יפה מאוד.
יש אפשרות תמיד למזל. Eso es lo que las vacaciones hacen. Cambiar un poquito la rutina para no... זהו, זה לעשות, אבל לא להגזים. אבל מהטילים הזה, מה למדנו מהטילים הזה? למדנו את הדין שאפילו כזה, זה נורא, זה טילים מפחיד. מפחיד מאוד מה שקרה פה. אז זה מה שאני רוצה להגיד לכם. עכשיו יש, אדם חכם יודע למזל. למשל, עושים ישיבות בין הזמנים, מגזימים. וגם כן תגזים. תעשה את זה, שעתיים, שלוש, תעשה את זה. לא, גם לא לעשות יותר, סוף סוף צריך את החופש, זה לא בא בחינם החופש, לא בא לעשות את זה בחינם. זה כל השיטה של חמו, זה כל השיטה שלו, העיקר תעשה משהו. תעשה קצת, לא הכל, כי לא, תעשה קצת, ותמשיך בזה אנחנו רק, זה אני מסיים בזה, שעכשיו אנחנו נמצאים, ברוך השם מהשמיים יצא לטובה. וזה למשל, הקו שלי תמיד היה בזה, ואני תמיד חושב על הנקודה הזאת. פה, יש פה שאלה של, ברוך השם מהשמיים יצא שעכשיו עשו הפסקת אש. אתם יודעים את זה. זה 72 שעות, ויש סיכויים שהם שיכולים. הפסיק, לא הצליח. אבל לא, כבר הפסיק. סקוסטרארו מהאונחיין. מה לקחו? אוטרו יש המפסק. הפסיקו. נמצא אצלם בידיים שלהם? כן. אז מה, אז עוד פעם מתחילים? כן. לא, אולי סביבי טוב, אז סליחם. הם לא מחזירים, וסביבי מוסטור גזה. מה זה? הישראלים אמרו, אם לא מחזירים, אני אסביבי טוב גזה. אני לא חושב שצריך לעשות ככה. אני גם טוען, אם לקחו אחד, לא צריך לעשות כך רעש. היה צריך להמשיך את השביל שתיים שעות האלו. אפילו כי גם הרגו שתיים. מה? הרגו שתיים. מי הם? הם הרגו שתיים. בלי... שתי חיילים, נהרגו גם כן עכשיו. ואיך הרגו אותם? ככה. תראה מי יש לנו עסק. פרה אדם זה פרה אדם. פרה אדם. מה? אין לי מי להתעסק. אבל זה סיבוך גדול, ללכת עכשיו להיכנס. השם יעזור, זה לא ימים טובים בשביל לעשות נחמה. כן, כן. זה לא... פורשו, תעשה פאוסה אוריטה. מה? תעשה פאוסה אוריטה, לא נדרר. כן. מה, הם יכנסו? השם יעזור בזה את השם שנשמע בשורות טובות. אמן.